שלום, כאן דוקטור גיל יוסף שחר, ראש המרכז לרפואת הרמב"ם. בסרטון הזה אני הולך לדבר על נושא שלא תמיד קל לדבר עליו, אבל הוא חשוב מאוד. חיי הזוגיות שלנו, חיי האישות שלנו הם חלק מהותי מחיינו, חלק שמשפיע גם מאוד על הבריאות שלנו, על ה-wellness הנפשי והרגשי שלנו. לפעמים, לא פעם, בטח בגילים מסוימים, קורה שהדברים האלה לא קורים כמו שהם קרו בעבר. לפעמים יש לאישה יובש נרתיקי, לפעמים קורה שיש לאישה כאבים תוך כדי יחסי אישות, וגם לפעמים קורה בסך הכל במרכאות שהכל תקין על פניו על הנייר, אין כאבים או משהו, בעיה ביולוגית רפואית כזו או אחרת, אבל כבר אין הרבה עונג ביחסי אישות שמקיימים בני הזוג, וברגע שכבר ההנאה לא קיימת, זה משפיע מאוד גם על שלום בית, על זוגיות עצמה, אבל בכלל על שמחת החיים שלנו. ומסתבר שיש מה לעשות, והבעיה הזאת היא הרבה יותר שכיחה ממה שחושבים. הרבה מאוד נשים מקיימות יחסי אישות כי צריך, כי הבעל מבקש, ולא כי יש להם עונג מזה, ויש מה לעשות כדי לשפר את רמת העונג מחיי האישות, היא פן חשוב מחיינו. ואני כבר שנים ככה מתעניין בנושא, נתקל, קורא, שומע, לומד, יש שונים שטוענים שהם עושים את העבודה, משפרים את רמת העונג וכולי, ניסיתי לקרוא מחקרים בנושא, ובאמת לאחרונה נחשפתי לשמן פיתוח ישראלי, שכבר נמצא בשימוש עם אלפי נשים כאן בישראל. צער טבעי שמבוסס ברובו, החלק העיקרי, הפעיל שבו, זה בעצם שמן המפ, שעובר בעצם ייצור ייחודי בטמפרטורה מיוחדת, באופן ייצור מסוים, זן מיוחד של זרעי המפ, ועליו מוסיפים עוד כמה שמנים היתרים מסוימים באיכות מאוד גבוהה, והתוצאה היא בעצם שמן לשימוש חיצוני למריחה, באותו מקום, שמסייע מאוד להזרים דם, לשפר את מידת הרגישות של האזור. נשים רבות, מדובר פה על מאות ואפילו אלפי נשים, מדווחות. אם היה להם יובש, כבר אין יובש, אבל לא רק על הפן הרפואי-בריאותי, אלא ממש על הפן של העונג שלהם יחסי האישות. הבעלים מספרים, אישה מספרת, שפתאום זה נהיה משהו אחר לגמרי. רמת ההנאה, וההנאה פה היא דבר חשוב בחיינו, כן? הבריאות היא לא רק אם אני מתפקד, אלא גם איך אני מתפקד, החיוניות שלי, השמחה שלי, וכן, גם העונג וההנאה שלי. ובנושא הזה שזוגות לא מדברים עליו, לא נעים לשתף על הנושא הזה כל כך, בטח לא אנשים חיצוניים, מה קורה בחדר המיטות שלנו, אבל נשים ששומעות אותי, חשוב שידעו, גם בעלים ששומעים אותי, יש מה לעשות. אז לאחר באמת תקופה ארוכה שככה אני מתעניין ולומד על השמן, וגם מדבר עם אנשים, וקורא עדויות וכולי, בודק אותו בכל מיני דרכים כאלה ואחרות, אני באמת הגעתי למסקנה שנכון להיום, ממה שאני יודע, זה המוצר הכי טוב שיש, בוודאי בישראל ואולי גם בעולם כולו, בנושא הזה של שיפור חיי האישות של בני הזוג. אני אשמח לספר על השמן הזה, הוא נקרא מי שמן, זו החברה, מוצר באמת טבעי, שפשוט, איך אומרים, עושה את העבודה. לא צריך להאמין שהוא עובד, מרגישים שהוא עובד. אז אם אתם חווים ירידה ברמת העונג וההנאה מחיי האישות שלכם, שווה לנסות את השמן הזה, הוא יכול לשדרג לכם את החיים בכל מובן שהוא. למרות שמדובר בנושא אינטימי, אני חושב שלהתעלם מהנושא הזה ולא לדבר עליו, יכול לעשות יותר נזק מאשר אם מדברים עליו בצורה נכונה ובריאה, ועוזרים לאנשים לשפר את הזוגיות שלהם. תהיו בריאים.